אתם רוצים להגיע, אתם רוצים להעביר מסרים, אתם רוצים לעשות הסברה, אתם רוצים להביא תרומות, אתם רוצים לעשות דברים גדולים באמת, שימו את הגרפיקות בצד. לשלוח לחטיפי חלבון קטנים לחיילים שלא יתפסו להם הרבה נפח בתיקים, ושיתנו להם כוח ואנרגיה ומציל חיים. תחשבי שהם לא יכולים לקחת להם פיצות והמבורגרים בתיקים. לא מצליחה להגיע לאנשים כל כך. אני תקועה על 700 שקלים שהתרמתי במשך 3 ימים, שזה יכול להיות הרבה יותר גבוה. וזה גם לא למטרות רווח בכלל. השאלה שלך עכשיו היא איך אני מייצרת סרטון ויראלי שיגרום לאנשים לתרום לאותם חיילים כסף לחטיפי חלבון. איזה תכנים העלית על הנושא? העליתי כתבות, העליתי שיש... כתבה זה פוסט? זה תמונה? זה תמונה, כן. לא טוב. תמונה לא נחשפת לקהל חדש. פוסטים לא נחשפים לקהל חדש. אתם רוצים להגיע, אתם רוצים להעביר מסרים, אתם רוצים לעשות הסברה, אתם רוצים להביא תרומות, אתם רוצים לעשות דברים גדולים באמת, שימו את הגרפיקות בצד. פנתה אליי מישהי לפני כמה ימים שיש לה עמותה לניצולי שואה ולקשישים שבתקופה הזאת באמת אין להם איך להשיג אוכל. היא פונה אליי ואומרת לי, תקשיבי לבנת, תפרסמי את ה... תעלי איזה סטורי, תעלי איזה תרומה. אמרתי לה, תראי לי רגע, כאילו איך פרסמת את זה עד עכשיו? זאת אומרת, למה את צריכה עזרה ממשפיענים חיצוניים? למה את לא יכולה לפרסם בעצמך, נכון? הרי מה הכוח האמיתי של בן אדם לשווק משהו? לדעת שהוא לא צריך להיות תלוי באף משפיען אחר, באף גורם חיצוני, כי הוא יודע לעשות את השיווק טוב בעצמו. אז היא שולחת לי את העמוד של התרומה לקשישים, ומה אני רואה בעמוד? שתי פוסטים של גרפיקות ששמו איזה תמונה של קשיש, אני אפילו חושבת שזה סתם תמונה מאיזה מאגר תמונות, זה לא באמת תמונה אמיתית של קשיש שמתקשה בימים אלה. והיא כותבת, תעזרו לקשישים, אין להם אוכל, ואני אומרת לה, הדבר הזה הוא לא עובד, אוקיי? אנשים לא קונים מגרפיקות. את רוצה באמת לגרום לאנשים לקנות? וממש עשיתי לה רשימה של תכנים מה לעשות את זה, אמרתי, תקשיבי, עכשיו את סוגרת יום צילום עם 20 קשישים, את נכנסת אליהם לבתים, מתעדת איך נראה הבית שלהם, נכנסת למקרר, מראה שאין להם כלום במקרר, שואלת אותם איך הם בתקופה הזו, ואת מייצרת סדרת סרטונים. עכשיו, סרטונים לרילסים, לטיקטוקים, יש אופציה להגיע לקהל חדש. בואי, איך היא עם ה-300-400 עוקבים בעמוד של העמותה שלה, איך היא יכולה להגיע לקהל חדש עם גרפיקות? אז מה היא עושה? היא שולחת למשפיענים. היא כאילו מתבססת על התרומה שלהם. עכשיו, משפיענים בתקופה הזאת, אז בי שרוב המשפיענים גם לא יודעים איך לשווק דברים אחרים, כי לא כולם מומחים לשיווק. הם יודעים בדרך כלל איך לשווק את עצמם. רוב המשפיענים בתקופה הזו מעלים כל כך הרבה תרומות, כל כך הרבה דברים שכבר אנשים לא שמים לב, הם פשוט מדפדפים על הסטורי. זה לא באמת, אין פה באמת כוח. הכוח האמיתי זה להבין מה הכאב, מה יעורר עכשיו רגש אצל הבן אדם שממול. את אומרת שלחיילים האלה אין אופציה לקחת בתיקים המבורגר, אז הם חייבים את החטיף חלבון שלך, אז תגיעי לחייל, תראי שהתיק שלו ריק, שכשהוא צריך לנשנש משהו בשביל שיהיה לו כוח, בשביל שיהיה לו חלבון, אין לו מה לאכול. איך גרפיקות עוזרות להעביר רגש? הם לא, זה בדיוק העניין. כל מי שמתכנן פה כל מיני אירועי התרמות ועמותות וארגונים, ארגוני הסברה פונים אליי, כל מיני אנשים שפשוט לא יודעים לשווק. עכשיו, מילא שהם לא יודעים לשווק כשמדובר באמת בעסק. יש מלא אנשים שלא יודעים לשווק, וכשהם לא יודעים לשווק, זה מתבטא בכמה כסף יש להם בבנק. אבל כשהם רוצים לתרום, הם רוצים לעשות פעולת התנדבות, הם רוצים לעזור לאנשים, גם זה שיווק. אני הקלטתי לאותה בחורה שמשלחה לי, וואו, תודה, אני הולכת עכשיו לעשות יום צילום עם הקשישים. אז הקלטתי לה, תקשיבי, את אולי חשבת עד היום ששיווק זה לא חשוב לך, כי אין לך עסק ואין לך מטרת על להיות מיליונרית, אבל עכשיו את מבינה כמה שיווק זה חשוב. עכשיו את מבינה שזה חשוב, כשפתאום יש לך מטרה שהיא גדולה ממך, שזה לעזור לקשישים וניצולי שואה. תביני איך את יכולה לעורר רגש אצל אנשים, ללכת לייצר סרטונים בלייב, לא גרפיקות, לא עובד הדברים האלה, אוקיי? כל אחד שעושה איזושהי תרומת התנדבות, מאמין בזה כל כך שכואב לו שאנשים לא רואים כמה זה חשוב כמוהו ולא תורמים את כל הכיס שלהם. אבל תפקידך זה לדעת איך לעורר רגש אצל אנשים. כאילו, אתם חייבים להבין כמה השיווק הוא באמת הבסיס של הכל. אז בהצלחה. שלחת לחיווק ענק. נשיקות. תפסיקי אף פעם לעשות את מה שאת עושה. אל תדאגי, אני לא עומדת להפסיק. כן, ספרי לי, תני לי רגע מיקוד, מה הבעיה שלך? בגדול, אני בת 29, אני לא גרה בארץ, אני יוטיוברית. שלחתי לך בעבר כמה הודעות. באתי ממש למסיבת טבע בארץ, כאילו באתי ספציפית לתת נשיקה לאמא שלי ולהמשיך את המסע, אז נפלתי על הזמן של המלחמה. בגדול, אני יוצרת תוכן בינלאומי, יש לי פחות קהל ישראלי, יותר בינלאומי. האם לפרסם עכשיו, מטיילת בעולם, כל חודש מחליפה מדינה. אני כאילו מרגישה איזושהי חובה לעצור עכשיו את כל העסק שלי, את כל הפרסומים שלי, את כל היום-יום שלי, לפרסם זוועות, או תקריא לזה איך שתרצי, כדי להראות ולסייע.
את יכולה לנצל את הכוח שלך כמישהי שמטיילת בעולם, וכנראה את גם יודעת אנגלית טוב, ויודעת ככה לתקשר עם אנשים, אחרת לא היית מצליחה בערוץ היוטיוב שלך. למה שלא תעשי סרטונים על המצב? את מטיילת בעולם, שואלת אנשים מה דעתם על המצב. את צריכה לצפות בחדשות בשביל לייצר תכנים שאת תרגישי איתם שלמה בתקופה הזאת. לא צריכה לצפות בחדשות כדי לטייל בעולם ולשאול אנשים מה דעתם על התקופה הזו ואיזה מסר מחזק הם יכולים לשלוח לישראל. את לא צריכה לצפות בחדשות בשביל זה. כן, כאילו יש איזשהו דעה רווחת עכשיו שמי שלא מעלה זוועות הוא כאילו לא אוהב את ישראל או שלא אכפת לו מישראל. אין שום קשר, יש פשוט מלא אנשים שהם בתדר של פחד, והתכנים המפחידים האלה הם מתאימים לאותם אנשים שנמצאים בתדר של פחד, ורוב המדינה נמצאת בתדר של פחד. זה תדר שהוא נורא נורא נמוך, יותר מחזק, זה יותר מרים. מישהי שמטיילת בעולם ומראה שהיא דווקא מגיעה ממקום חזק ושואלת אנשים מה דעתם על המצב, מה הם יכולים לשלוח לישראלים וזה, ובגלל זה לא הרבה אנשים עושים את זה, כי עדיף לפרסם זוועות, זה תורם לנו לתדר של הפחד. אז אל תחשבי שזה שאת לא עושה דברים כאלה, זה לא אומר שאת לא יכולה לתרום בדרכים אחרות, דווקא מהמקום של יש לך כוח שאין לאחרים. מטיילת בעולם, את מכירה הרבה אנשים, הרבה קהילות, הרבה תרבויות. יותר חשוב לי להבין שאחרי שהדבר הזה נגמר, אתם יודעים מה לעשות, אתם יודעים איך להביא פרנסה הביתה. בסדר, המצב הזה זה מצב שהוא זמני. אני יודעת שזה נראה עכשיו, גם אני לפעמים, שאני מסתכלת עכשיו על מה שקורה, אני אומרת למתן, וואי, הדבר הזה לא עומד להיגמר. כאילו זה מרגיש כאילו זה נצח, זה מרגיש כאילו עוד יום אנחנו שומעים על עוד נרצח ועל עוד פיגוע ועל עוד נחטף ועל עוד, זה מרגיש שהדבר הזה לא נגמר, אבל זה בסוף עומד להיגמר, אוקיי? זה בסוף תקופה. מי שינצח זה אנשים שיודעים מה לעשות בשגרה. אוקיי, עזבו שעכשיו יש מצב שבאמת גם אני, אתם רואים, אני לא משווקת, אני לא יכולה לשקר לכם שהחודש יהיה לי אותם הכנסות כמו חודש קודם, כי זה לא אמת. סבבה, אבל אני יודעת שכשאנחנו נחזור לשגרה אני עומדת לתת פי 3 גז, ולא להכניס 400,000, להכניס 1,200,000. את אומרת שהפרנסה שלכם יוטיוב מדהים, את יכולה לנצל לדעתי את הפלטפורמה הזו בשביל באמת לטייל בעולם ולעשות את הדברים שאת יודעת לעשות הכי טוב, ופשוט להתאים את זה לתקופה. את לא חייבת לוותר על מה שאת עושה ולהיות בחוסר עשייה. את יכולה פשוט להתאים את זה למה שקורה. אז תראי, בואי תנסי, תעדכני אותי אחרי זה בתוצאות. בסדר, תראי שזה לא כמו שאת חושבת. יום מלכה, תודה, פתחת לי בראש. נשיקות. תודה רבה לכל. ביי חן, ביי אהובה.